אתה נדנד, מחלוע, אתה יודע מה זה? משוגע, דפוק בראש. אם אתה מתגאה בתורה שלך, מה אתה עושה חשבון למישהו? מה צריכים למות בשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא? זאת התורה, אדם כי ימות. יש כאלה, התורה אצלה מתחילה שמישהו מת. הלו, השם נמצא גם שחיים לא שמתים. בהלוויה הוא נהיה דתי. מה קרה? הלך. לאן? לא, נסע. העמיסו אותו. איפה? מה זה הכיפה? שתוק, אני אומר לך, מת. מי? אבא, משתתף. עוד 30 יום, לא צריך להשתתף, זה עף, אל תדאג, זה כמו תיירה. יש כאלה מחמירים, בשבעה כבר מעיפים. תלוי, לפי העניין יש כאלה מחזיקים שנה. אמרתי לכם, פעם בא אליי מישהו, אומר לי, כבוד הרב, אתה חייב לעשות לי התרת נדרים. אמרתי לו, לא נכון. מה אני חייב לך, אתה חייב לך משהו? לא חייב לך כלום. תעשה לי, אמרתי לו, לא, אפשר לעשות התרת נדרים, צריך למצוא לך פתח. אמר לי, מה פתח? מה, אני קופסת שימורים? מה פתח? אמרתי לו, פתח, אפשר לעשות ש... מה זה התרת נדרים? תגיד לי מה... לא, לא, אני לא יכול להגיד לך. אמרתי לו, למה? אם אני אגיד לך, אתה לא תתיר לי. אמרתי לו, אז אתה יודע את התשובה מראש, אז תלך מפה, אני לא אתיר לך, מה אתה? מה, אתה לא יכול להתיר לי? אמרתי לו, לא, הרב, אני אתרום. אני אגיד לי, מה זה נראה פה, שירות דרום? מה זה? אתה לא שאל לחות, מה אתה משוגע? איך הביתה? טוב, אז אני אגלה לך, אבל תבטיח לי שתתיר לי. אני אתיר לך את השערות בראש, אני אתיר לך את הקשרים במוח. מה אני אתיר לך? אם אסור להתיר, לא אתיר לך. מה אתה חושב שאני אעשה עבירות בגללך? אין להתיר. טוב, תשמע, אבל תעשה לי טובה. תיקח את זה בחשבון, שזה מאוד חשוב לי. מה קרה? הוא רב עם חמתו, לא רוצה להיכנס שם, לא יודע מה הוא רוצה, המשוגע הזו. ולא יעיקו חמתו, השם הושיע, מה הוא רוצה? כבוד הרב, אמא שלי נפטרה. שמעתה, זאת השם, תזכה למנוחת עדן. ואני קיבלתי על עצמי לשמור שבת שנה בשבילה, או שומר בשבילה. אולי גם תאכל בשביל אמא שלך. תאכל, תשמור שבת בשבילך, אבל. נו, טוב מאוד. אני לא יכול לעמוד בזה, אתה יכול להתיר לי את השמירת שבת שאני חייב לנסוע. אתה יודע, יש חבר'ה, יש ים, יש... ועל הים לקום 250 מכות. לא רוצה לנסוע על הים. אמרתי לו, השם ירחם עליך, זה נדר שאין לו התרה. עבדתי עליו. הוא יכול לנדור עד מחר, מתי אדם עכשיו יעמוד, אני נשבע שאני אשמור שבת כל שבת. תשבע, לא תשבע, מושבע ועומד מהר סיני. אל תשבע, כן תשבע. אח שלי, תפוסו אותך מהאף עם אונקול ירימו אותך. מה זה בלבול המוח? אתה חייב בשבת, כמוני.